טיילתם בזמן האחרון בעולם? גיליתם את הדבר הבא? תחבורה שיתופית מקוונת, אובר, ויה, ג'ונו ועוד חברות שמאפשרות לכולנו תחבורה מצוינת, בטיחותית, מהירה וזולה 24/7. שאלתם את עצמכם למה אין בישראל? ובכן, מדהים ככל שזה יישמע, מדינת ישראל העומדת בחזית הטכנולוגיה העולמית, בשפיץ של ההייטק, הסטארט-אפ ניישן, עדיין עובדת בכל מה שנוגע לתחום הזה, כמו בתקופת קום המדינה. אזרחים, תושבים ותיירים בלמעלה מ-400 ערים בעולם כבר התקדמו לעבר העתיד, ואצלנו, משרד התחבורה עוצר את זה. בקרוב, חרף האיומים והנאצות שקיבלתי, תעלה הצעת החוק לתחבורה שיתופית מקוונת שהגשתי לוועדת השרים לענייני חקיקה. אם אתם תומכים, תאמרו להם את זה. את השמיים כבר פתחנו. הגיע זמן הכבישים.